התבקשתי לדבר על פמיניזם מזרחי ושלום, וכדי לדבר על זה אני רוצה קצת לפרק את המונח הזה של נשים עושות שלום, כי יש לנו שם לפחות שתי שאלות. אחת זה מה זה נשים, שתיים מה זה שלום, שלוש זה מה זה תנועה, אבל את זה אני אשאיר להרצאה אחרת שקשורה יותר לתהליכי קבלת החלטות. ובתוך זה יש לנו שאלה של מה זה פמיניזם מזרחי. אז יש לנו שלוש שאלות לגוע בהן בחצי שעה, נכון? אוקיי. בקטנה. אז כדי לדבר על מה זה נשים, ניקח ציטוט מאישה אחת בשם סג'ורנר טרוט. זאת אישה שחורה שהשתחררה מעבדות והייתה פעילה נגד עבדות. וב-1851, והיא גם אישה שהיא לא יודעת לקרוא ולכתוב, והיא אישה מאוד דתייה, וב-1851 היא נכנסת לכנס נשים באוהיו, כנס למען זכויות נשים באוהיו, והיא אומרת ככה: הגבר שם אומר שצריך לעזור לנשים לעלות לכרכרות, לשאת אותן מעל שלוליות, ולדאוג שתמיד ישבו במקום טוב יותר. לי אף אחד לא עזר לעלות לכרכרה. אף אחד לא נושא אותי מעל השלולית או שומר לי את המקום הטוב ביותר. האם אני לא אישה? הסתכלו עליי, ראו את הזרוע שלי. אני חרשתי, שתלתי ואספתי תבואה למלא בה את האסם. ולא היה גבר שעשה זאת טוב ממני. האם אני לא אישה? יכולתי לעבוד כמו גבר ולאכול כמו גבר אם רק היה לי מספיק, וגם לספוג הצלפות שוט. האם אני לא אישה? הבאתי לעולם 13 ילדים וראיתי את כולם כמעט נמכרים לעבדות. וכשבכיתי בדמעות של אם, אף אחד חוץ מישו לא שמע אותי. האם אני לא אישה? השאלה הזאת, האם אני לא אישה, תשימו לב שהיא אצל סג'ורנר טרוט יושבת בדיוק אל מול הדמיון הזה של אישה שצריך לעזור לה לעלות לכרכרה, שצריך שהיא לא תתלכלך מהשלוליות שהיא נכנסת אליהן. כלומר, היא מעמידה את עצמה, אישה שהייתה בעבדות, אישה שהגוף שלה היה משועבד, מעמידה את עצמה אל מול נשים שמדמיינות את הנשיות שלהם באמצעות הדבר הכי רחוק מזה, באמצעות בעצם איזשהו מעמד. יש כאן שתי סוגיות שהיא מעלה אל פני השטח, בבת אחת. אחת זה שהיא שחורה ושהיא הייתה בעבדות, זאת אומרת, יש לנו כאן את הסוגיה של גזע, והסוגיה השנייה זה של אישה שעובדת, שמשתמשת בגוף שלה לעבודה, שהיא גם לא אישה משכילה, אל מול אישה ששייכת לאליטה. זאת אומרת, היא מכניסה לנו באותה נשימה את הסוגיה של מעמד ואת הסוגיה של גזע. עכשיו, לנשים מזרחיות בישראל אין היסטוריה של עבדות. צריך להגיד את זה. אין כאן יומרה של זיהוי בין נשים מזרחיות לנשים שחורות עם היסטוריה של עבדות. ואולי ניגע בזה בסוף. אבל כן, מה שחשוב היה לפמיניזם מזרחי תמיד, זה לקחת את הסוגיה הזאת של מעמד ואת הסוגיה של גזע, ולכרוך אותה יחד בסוגיה של מגדר, ולהגיד, תשימו לב, נשים ישראליות בתנועת הנשים, כשאתן מדברות על נשים, אתן מדמיינות את האישה הבורגנית. אתן מדמיינות את האישה האשכנזית. שאלה, כמה נשים מזרחיות יש בחדר? אתן יכולות להרים ידיים? גם חצי חצי, יאללה, גם חצי חצי. מעולה. ברוכות הבאות לכולן וברוכות הבאות גם לנשים המזרחיות. אוקיי, ותשימו לב שלמרות הנוכחות המשמעותית של נשים מזרחיות כאן, הן מיעוט מאוד מאוד מובהק בתוך החדר הזה, ובעצם חלק מהמוטיבציה לעשות את ההרצאה הזאת היום, זה לדבר על השאלה הזאת. יש סתירה בלהיות אישה מזרחית לבין להיות בתנועת נשים לשלום, ואם לא, למה זה לא כזה ברור מאליו
פחות או יותר, לפחות שליש מהחדר הזה יהיה נשים מזרחיות. אז אנחנו ננסה לברר גם את השאלה הזאת בחצי שעה הזאת, ולעבור דרך כמה דברים כמה אתגרים מאוד מסובכים. אחד מהם זה לבדוק את השאלה של מהו שלום. זאת אומרת, שמנו את השאלה הזאת של מי הן נשים, רק כדי לשים אותה, כדי להגיד בהיסטוריה של השאלה מי הן נשים, כשנשים נאבקו על הזכויות שלהן, לא היה ברור מאליו שמדובר בכל הנשים. כשנשים נאבקו למען שחרור נשים, לא היה ברור מאליו שנאבקו למען שחרורן של כל הנשים. לעתים קרובות, נשים ממעמדות גבוהים יותר, העדיפו לא לחבור למאבקים של נשים פועלות. העדיפו לחשוב על השחרור של נשים ממעמד בינוני, לפני שהן ניגשות לשאלה של נשים ממעמדות אחרים. וזה הגיוני, כי אם אנחנו נסתכל על ההיסטוריה של שחרור כל מיני סוגים של קבוצות במערב, אנחנו נראה שהשחרור הזה כל הזמן קשור לשאלה לא רק מי היא אישה, אלא מי הוא אזרח. והמדינה המערבית בונה את השאלה של מי הוא אזרח במונחים שהם מאוד מעמדיים. האזרח הראוי הוא גבר בורגני, והיא בונה את זה במונחים של גזע. הוא גבר בורגני לבן. ולאט לאט לאט בתנועות מאוד מאוד איטיות שלוקחות המון זמן והרבה מאוד מאבקים, אנחנו נראה שעוד קבוצות טוענות שגם הם זה אנשים. גם הם רוצים להיות אזרחים עם כל הזכויות. אנחנו נמצא יהודים ואנחנו נמצא עבדים ואנחנו נמצא קתולים במדינות פרוטסטנטיות שטוענים, רגע, גם אנחנו יהודים, ואנחנו נמצא עניים, גם אנחנו אנשים, ואנחנו נמצא עניים שאומרים, גם אנחנו אזרחים. זאת אומרת, השאלה של עוינות כלפי עניים ועוינות כלפי אנשים שהם בעלי גזע, שהם נתפסים כאנשים מגזע אחר, שתי השאלות האלה היו כרוכות יחד במאבק לאזרחות. כשיש לי אזרחות, יש לי פריבילגיות. כשאני מרחיבה את הטווח של מי מקבלים את הפריבילגיות האלה, אני מתחילה לחשוש קצת למעמדי. אז יש לי אינטרס להיאבק למען החירות שלי. האם יש לי אינטרס להיאבק למען חירות של אחרים? אולי טיפה פחות. אז נתעסק גם בשאלה הזאת. ואז השאלה השנייה שאנחנו רוצות לברר היא השאלה של מה זה שלום. פמיניסטיות מזרחיות, כשהן מתחילות לדבר על שלום, פתאום אנחנו רואות שהן מדברות על המאבק לשלום כמאבק שיכול להיות מאבק גזעני, כמאבק שיכול להיות מאבק קולוניאלי. בואו נראה רגע ציטוט מוויקי שירן ז"ל, שמדברת על שלום ונשים. מעניין לבחון דפוסי התנהגות של הפמיניסטיות היהודיות, מזרחיות ואשכנזיות, כלפי נשים ערביות פלסטיניות, בכל הנוגע לסכסוך המדיני. קונפליקט הדמים הממושך בין הישראלים היהודים ובין הפלסטינים הערבים, נידון בשיח הפמיניסטי מנקודת מבט יהודית, וכמובן תמיד במונחים רכים של שלום ודו-קיום. כך התאפשר לפמיניסטיות יהודיות רבות לצקצק בלשונן ואף להשתתף בהפגנות ובמפגשים למען השלום ונגד הכיבוש, אך בו בזמן לא לעסוק במשמעויות העמוקות של מבנה הכוח, המעניק ליהודים מזרחים ואשכנזים זכויות יתר מפליגות לעומת הערבים הפלסטינים, גברים ונשים. זאת אומרת שפתאום יש לנו טקסט שאומר לנו, רגע, יכול להיות שלדבר על שלום זה סוג של ביטוי של פריבילגיה מעמדית, זה סוג של ביטוי של פריבילגיה יהודית. ואז זה מכניס אותנו כבר לאיזה בלבול. אנחנו מגיעות לתנועת נשים לשלום, אנחנו נאבקות למען שלום, אנחנו נותנות את הזמן שלנו, אנחנו נותנות שעות ארוכות ומתנדבות בתוך זה, לפעמים אנחנו גם נותנות את הכסף שלנו, ופתאום יש אישה שאומרת לי, יכול להיות שאת עושה את זה בשביל הון סימבולי.
ואז אנחנו צריכות לפרק את הדבר הזה ולהתבונן מה המשמעות של הטענה, האם אנחנו חברות בתנועת שלום למען הון סימבולי. כדי לבדוק את זה צריך לחשוב על המונח הזה של שלום, כמונח שדורש מאיתנו לוותר על פריבילגיות. פמיניזם המזרחי באופן מסורתי נהג להצביע על פמיניזם, על נשים בפמיניזם הישראלי, כנשים שלא מוכנות להתבונן על הפריבילגיה שלהן, הן מעוניינות לעסוק אך ורק בדיכוי שלהן כנשים ובמאבק שלהן לשחרור, אבל מתקשות להתבונן על מבנה הכוח החברתי בישראל. מבנה הכוח החברתי בישראל הוא באופן מובהק מבנה כוח א' גזעני, וב' מבנה כוח שבנוי על מעמד, ושעוין אנשים שאין להם משאבים כלכליים. מבנה הכוח הזה לא שונה מכל מדינה מערבית, והוא מותאם גם להיסטוריה של מאות שנים של איך מתפתחת מדינת הלאום המערבי. היא מתפתחת בהקשרים של אימפריה, היא מתפתחת בהקשרים של תפיסות גזעניות ושל תפיסות מובנות של מעמד. גם החברה הישראלית לא בשונה מזה בנויה על המבנים האלה, והיא בנויה עליהם באופן שהוא כמעט לא מודע. והיכולת לדמיין את עצמנו כלא שייכים להיסטוריה הזאת היא יכולת שהיא מאוד נחמדה, אבל כשבאים ושמים לנו מראה מול זה, זה מעורר הרבה מאוד סכסוכים, ובאמת הפמיניזם המזרחי בראשיתו היה כרוך בהמון המון מאבקים מאוד יצריים בין נשים מזרחיות לנשים אשכנזיות, שסירבו לחשוב על עצמן במונחים של פריבילגיה ובמונחים של כוח, אלא העדיפו לקחת את המקום הזה של רגע, אני נמצאת בדיכוי, אני לא מדכא. והדבר נכון גם לגבי נשים מזרחיות היום, שהרבה פעמים יותר נוח לנו לחשוב על עצמנו כעל נשים שנמצאות בסולידריות עם נשים פלסטיניות על בסיס הדיכוי, על בסיס זה שיש כאן שתי קבוצות מדוכאות, ויותר קשה לנו לחשוב על רגע, יש לנו גם פריבילגיות כיהודיות במדינה יהודית. ומהפריבילגיות האלה משתמע גם שאם אני רוצה להיכנס לדיאלוג עמוק עם נשים פלסטיניות, אני מוכרחה גם לחשוב על הפריבילגיות שלי ועל מה אני מוכנה לוותר בתוך זה. אז כשאנחנו מדברות על שלום, אנחנו רוצות לדבר על מצב שבו אני מוכנה לזהות פריבילגיות שלי ולוותר עליהן. ופריבילגיות יהיו משני סוגים. פריבילגיות שהן הון סימבולי, המחמאות שאני יכולה לספר על עצמי, התפיסות שלי את עצמי כנאורה, בעצם מישהי שיודעת יותר ומבינה יותר וגם ערכית יותר ומוסרית יותר מאחרים. אני צריכה להתבונן על התפיסה העצמית הזאת שלי ולחשוב האם כשאני מחזיקה אותה אני לא מחזיקה גם באיזשהו הון סימבולי שיכול להיות שאני צריכה לוותר עליו. והתפיסה, המשאב השני זה המשאב החומרי. התנועה המזרחית בישראל ופמיניזם מזרחי בפרט הציבו מראה אל מול מחנה השלום הישראלי כשאמרו לו רגע תשימו לב, בואו נסתכל רגע על אדמות הקיבוצים. באופן מסורתי אנחנו מדמיינים למשל את התנועה הקיבוצית כתנועה שהיא הרבה יותר תומכת בשלום. האם חלק מהתמיכה של התנועה הקיבוצית בשלום גם מדבר על ויתור על אדמות? האם אנחנו ראינו את התנועה הקיבוצית אומרת, רגע, רוב האדמות שיש לי זה אדמות שקיבלתי בחכירה לדורות מהמדינה, זה אדמות שברובן הן אדמות שהיו שייכות לכפרים פלסטינים. האם האמירה שלי, אני רוצה שלום, אומרת שאני מוכנה עכשיו להתחלק בנכס הזה? אם למשל אנשים שרוצים לשוב לבתיהם, או עם מזרחים בישראל, הקשת הדמוקרטית המזרחית נאבקה בהקשר של הקרקעות והעמידה אל מול התפיסה של הקיבוצים שהאדמות החקלאיות, שזה רוב אדמות המדינה שהתקבלו בחכירה לדורות אצל הקיבוצים, העמידה אל מול התפיסה של הקיבוצים שהאדמות האלה שייכות להם ושהן מגיעות להם ושזה זכותם להיות הבעלים החוקיים של האדמות האלה על פי הערך הנדל"ני שלהם. אל מול זה העמידה את המאבק של הדיור הציבורי.
ואת המאבק של אנשים שביקשו את הזכות, להוריש את הזכות לדיור ציבורי לדור הבא, או להיות הבעלים של הדירות האלה. כמובן שלא ראינו את תנועת הקיבוצים ותנועת המושבים נעמדת ואומרת, אנחנו מעוניינים לעשות חלוקה מחדש של האדמות. לא יצא הקטע הזה, אנחנו בהמתנה, אבל תכף זה קורה. ולעומת זאת, לעומת התביעה לוויתור על פריבילגיות, אנחנו נמצא את ההרחבה של מושג השלום. והאמירה, רגע, שלום, יכול להיות שזה לא רק להגיד, אני מעוניינת להיות בקשר ידידותי עם כמה פלסטינים ולהגיד שאני נגד הכיבוש. ולהשקיע בזה זמן, זה לא להגיד אני לא משקיעה בזה זמן, אני משקיעה בזה זמן, אני באה, אני טוענת את זה, אני רוצה את זה, אבל אני לא מוותרת על פריבילגיות שלי, אני כן מייצרת לעצמי הון סימבולי בזה שאני אומרת אני בן אדם ערכי וראוי, ופמיניסטיות מזרחיות ירצו להגיד, רגע, יש עוד כמה אספקטים למונח הזה שלום, שקשורים לצדק חברתי, ושהפעולה בתוכם, הפעולה על צדק חברתי בתוכם, גם מאפשרת לי לבחון באופן רחב יותר את המונח הזה של שלום. אם נסתכל, אני רוצה שניקח כשתי דוגמאות, שני מאבקים שקורים היום, שהם מאבקים מאוד מאוד חשובים ופמיניסטיים. אחד זה המאבק לדיור ציבורי, שאנחנו רואות בתוכו בעיקר נשים, ואנחנו רואות בתוכו נשים מוחלשות, נשים שנאבקות למען הזכות לקורת גג, ויש שם שותפות בתוך העולם הזה של נשים שנאבקות לדיור ציבורי, ונשים מכל מיני מקומות, מכל מיני מיקומים חברתיים, מכל מיני לאומים ודתות, ויש שם מגוון של נשים שזקוקות לקורת הגג הזאת. האם זה מאבק לשלום? האם להיאבק על זכותן של נשים לקורת גג? זה מאבק לשלום, זה מאבק פמיניסטי לשלום. ופמיניסטיות מזרחיות ירצו להגיד שכן, המאבק למען קורת גג, כן, הוא מאבק לשלום. הוא גם מאבק שמראה לנו שמאבק לשלום שלא רואה סוגיות של צדק חברתי, הוא א' מאבק לשלום שהוא לא שלום שהוא בר קיימא. פמיניסטיות מזרחיות למשל הצביעו על זה שכשנחתם הסכם השלום עם ירדן, מה קרה בבת אחת? נכון, נסגרו מפעלים, נסגרו מפעלי הטקסטיל ועברו לירדן, כי בירדן כוח העבודה היה הרבה יותר זול, ובבת אחת עולם הפרנסה של נשים בדרום או במקומות אחרים הלך לאיבוד. בגליל, עכשיו זה לא, ההסכם השלום עם ירדן הוא לא הגורם היחיד לסגירת מפעלי טקסטיל ומפעלי מזון, באופן כללי הכלכלה הנאו-ליברלית היא כלכלה שפעלה לסגירת כל המפעלים עתירי הידע, מכיוון שהיא אפשרה מעבר בין גבולות של כוח עבודה ושל הון וכו'. אמצעי ייצור יכולים היו לעבור למדינה אחרת ועדיין להישאר בידיים ישראליות. זאת אומרת שמאבק לשלום חייב לכלול את הסוגיה הכלכלית. אני לא יכולה להחזיק בעמדה ניאו-ליברלית, בעמדה של כלכלה שהיא כלכלה שמאפשרת לי לפתוח מפעל בעולם שלישי או במדינה של כוח עבודה זול, לרוקן את המשק ממקומות עבודה, להרוויח מכוח עבודה זול במקום אחר, ואז להגיד אני בעד שלום, וליהנות מההון הסימבולי שכרוך בתמיכה הזאת בשלום. אבל כמה מתוך מחנה השלום הישראלי הם אנשים שגם פועלים למען צדק חברתי? יש כאלה, אבל הרבה מאוד מהם לא. והרבה מאוד מאיתנו לא נדרשים בכלל לשאלה הזאת. כי אני לא לגמרי עד הסוף מתבוננת בשאלה של מה זה קשור כלכלה ושלום. אני רק רוצה שלא תהיה מלחמה. ולהגיד אני רק לא רוצה שתהיה מלחמה, בעצם מנתק אותנו מהשאלה של מה מייצר ומה מזין מלחמות.
מה מאפשר לי לגייס המונים למלחמה? מלחמה מאפשרת מקומות עבודה, למשל. מלחמה זה דבר שהוא מאוד טוב לאנשים שזקוקים לעבודה, כי זה מייצר עבודה. האם שלום מייצר עבודה? שלום, אם הוא נשען על יסודות של כלכלה ניאו-ליברלית, לא מייצר עבודה. ואם הוא מייצר עבודה, הוא מייצר עבודה לשכבה מאוד מצומצמת ומאוד מסוימת, שיכולה ליהנות מרווחי המלחמה. אז מזרחים, או אנשים שפועלים למען צדק חברתי, או פמיניסטיות מזרחיות, ירצו להתבונן על המונח הזה של שלום, ולשאול, האם המצב של אנשים שיש לי פשוט מעבר מאנשים שנהנים מרווחי מלחמה, אותם אנשים יגידו עכשיו אני אהנה מרווחי השלום. אם יש לי פשוט תנועה כזאת ששומרת את הרווחים בקבוצה סגורה שנהנית מפריבילגיות כלכליות, לא משנה אם זה מלחמה או שלום. והאם אני יכולה, הדבר הזה של השפע מחלחל מלמטה, כידוע לכם, לא רק שהוא לא מחלחל מלמטה, הוא נשאב מלמטה ועולה למעלה. כל הזה, האם להגיד נעשה שלום, זה אומר שוב יהיו לי אנשים שאין להם עבודה, שאין להם פרנסה, ושבעצם הם פחות מעניינים אותי, וגם יש לי אפשרות להתנסה עליהם ולהגיד, אלה הברברים שלא אוהבים שלום, לעומתי אני הערכית הראויה. איזה סוג של הבחנה אני יכולה לעשות בין המיקום החברתי-כלכלי שלי לבין התביעה שלי לשלום? האם נגיד שמחר מכריזים על שלום, כמה מהאנשים פה מאבדות את מקום העבודה שלהם? כמה מהאנשים שיושבות בחדר נמצאות במצב פתאום של חוסר ביטחון קיומי? האם אני מוותרת על משהו כשאני אומרת אני מוכנה לשלום? מהו הוויתור? איך אתן יכולות לכמת את הפריבילגיה שאתן מוותרות עליה כשאתן אומרות אני מוותרת על שלום? עכשיו, מפעל ההתנחלויות לעומת מפעל השלום הוא מפעל שמאוד מאוד מבין את החיבור בין כלכלה לבין תפיסה אידיאולוגית ביחס של שלום או מלחמה. כי מפעל ההתנחלויות הוא מפעל שיש לו מדינת רווחה, לעומת מדינת ישראל שאין לה מדינת רווחה. וזו הבנה שהיא מאוד מזינה את מפעל ההתנחלויות. יהיה לי יותר נוח כשאני נמצאת במצב של דיכוי כלכלי, או במצב של חוסר ביטחון כלכלי. אם אני רוצה לשפר דיור ולשפר את היכולת שלי לגדל משפחה, ואת היכולת שלי ליהנות מכבישים טובים, מבריאות טובה, מחינוך טוב וזול, אני עוברת לשטחים. יש לי מדינת רווחה בשטחים שבה אני יכולה לקבל חינוך איכותי וזול. יש לי אינטרס מעמדי לעשות את המעבר הזה. איזה אינטרס מעמדי מציע לי השלום? איזה סוג של חיזוק או תפיסה לגבי האופק שלי ושל המשפחה שלי מציע לי השלום? לכן כשאנחנו מדברות על תנועת שלום ותנועת נשים לשלום, אנחנו לא יכולות לחשוב על זה בלי לחשוב על צדק חברתי ועל צדק חברתי לנשים. ובאופן מאוד קונקרטי על קורת גג, על ביטחון תעסוקתי, ועל המחשבה של מה ההבדל בין המיקום שלי הכלכלי בחברה לבין המיקום של נשים אחרות, והאם יש קשר בין שני הדברים. תיקחו את הקשר שנוצר בתביעה, למשל, להכיר במטפלת, בהוצאות למטפלת כהוצאות מוכרות במס. זה נחשב תביעה פמיניסטית, נכון? נשים אומרות, גברים יכולים לקבל הוצאה מוכרת במס על כל מיני דברים. אני כדי לצאת לעבוד צריכה מטפלת, אני רוצה שיכירו לי במטפלת כהוצאה מוכרת במס. מה לא פמיניסטי בזה? מה לא אוניברסלי בזה? זה טוב לכל הנשים. ואז אנחנו רוצות לבדוק האם המטפלת של האישה שרוצה הכרה בזכויות נהנית מאותו דבר. אז אם אני זאת שצריכה לצאת לעבוד ומשלמת למטפלת ורוצה את זה כהוצאה מוכרת במס, ככל שאני ארוויח יותר, ככה אני מקבלת החזרי מס יותר גדולים, נכון?
לעומת זאת, אם אני המטפלת שעובדת, אני נהנית מזה? לא, א', אני לא משלמת מס. אני לא מגיעה לדרגת המס. אני משלמת מס כשאני קונה מוצרים, כי אני משלמת מס ערך מוסף. כולם משלמים מיסים בארץ. אבל אני לא משלמת מס הכנסה או משלמת מעט מס הכנסה, ובטח שבטח שאם יש לי ילד או ילדה או כמה ילדים במעונות, אני לא אקבל שום החזר על ההוצאה שלהם. זאת אומרת שמה שעשיתי בתביעה האוניברסלית הברורה, הפשוטה הזאת, שכל הנשים צריכות להסכים לה, יצרתי באותה שנייה פער עוד יותר גדול בין המעסיקה למטפלת. ואפשרתי לה להגדיל את ההכנסה הפנויה שלה, ויצרתי פער בינה לבין המטפלת, ואמרתי למטפלת, אנחנו פמיניסטיות, אנחנו בזה ביחד. בואי איתי להפגנה על זה. זה אינטרס של שתינו, זה לא. כי באותה שנייה אני נכנסתי עמוק יותר לתוך עוני, כי ברגע שהפער גדל, גם העוני היחסי שלי גדל. זאת אומרת, כשאנחנו שואלות מי הן נשים, אנחנו חייבות להתבונן גם אל האינטרסים הכלכליים שלהם, אל האינטרסים המעמדיים שלהם, אל האינטרסים הזהותיים והתרבותיים שלהם. וכשמדינת ההתנחלויות מבינה את כל הדברים האלה, היא מצליחה להחזיק את עצמה לאורך זמן. היא מצליחה לגדול. כשמחנה השלום לא מבין את הדברים האלה, הוא כל הזמן מצטמק. מרגיש יפה, אבל הרזה. בעצם הפמיניזם המזרחי, או בכלל תביעות לצדק חברתי בתוך העולם של שלום, יבקשו מתנועת השלום שני דברים מרכזיים. אחד, לוותר על ההון הסימבולי הכרוך בהשתתפות בתנועת השלום. והוויתור על ההון הסימבולי שכרוך בזה אומר שאני חייבת בתוך העבודה שלי בתנועת השלום, לוותר על התפיסה שאני עכשיו יפה יותר, ראויה יותר, ערכית יותר, באופן כללי בן אדם הרבה יותר טוב כי אני בתנועת השלום, כי אני צריכה להבין שגם החברות שלי בתנועת השלום היא הרבה פעמים פרקטיקה מעמדית שלי. חלק מלהיות בורגנית, חלק מלהשתייך למעמד כלכלי מסוים, כרוך בלהיות חברה בארגונים דומים לארגוני שלום או ארגוני פילנתרופיה, וזה היה מראשיתה של תנועת הנשים בעולם. לממש את הזכות האזרחית שלי כאישה, היה כרוך בזה שנשים יצאו לעולם הפילנתרופיה ואמרו, הנה אנחנו תורמות לחברה, לכן אנחנו דורשות אזרחות. אז יש לנו היסטוריה מאוד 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 ארוכה כנשים, לתבוע את המקום שלנו בחברה על בסיס זה שאנחנו תורמות לחברה בכל מיני צורות של פילנתרופיה. זה לא דבר רע, אני לא אומרת את זה כדי לבטל את זה, להפך, תתנדבו עוד, בואו לאישה לאישה ותתנדבו עוד. ארלוזורוב 118. זה לא כדי להגיד שהתנדבות היא פרקטיקה שצריך לוותר עליה. אבל זה כן כדי להגיד, תשימו לב, שלהיות שייכת למעמד חברתי-כלכלי מסוים, כרוך בחובות מעמדיות מסוימות, וזה ב-DNA הכלכלי-מעמדי של לרכוש גם הון סימבולי ולא רק להיות במעמד כלכלי, ולרכוש את ההון הסימבולי הזה, הרבה פעמים כרוך, טוב, הגזמתם עם הרמקול. כמעט יש לי אקו. להיות בעלת הון סימבולי כזה, הרבה פעמים נבנה כמסורת קולוניאלית ארוכת שנים, נבנה על סמך זה שאני מגדירה את עצמי אל מול האחר שהוא פחות ראוי. אני בן אדם טוב וערכי ואני מתנדבת ואני למען שלום, אבל הנשים האלה בירוחם, הן גם לא מבינות מה טוב להם. ואין להם את לא כמוני, הבעיה שלי זה שאני יותר מדי טובה.
והן רק על עצמן הן חושבות. התפיסה של האישה האחרת שלא מבינה מה היא צריכה ולא מבינה מה האינטרסים שלה, ואני אסביר לה את זה, יש לנו מסורת קולוניאלית ארוכת שנים שמבססת את התפיסה הזאת. להשתחרר מזה, זה לא איזה משהו שאני עושה ביום אחד. אנחנו כולנו, בתוך הגוף שלנו יש לנו 500 שנים של קולוניאליזם. זה ה-DNA שלנו. 500 שנה אלה לא נולדו ב-1948, הם נולדו ב-1492, וכדי לשחרר את הגוף שלנו ואת התודעה שלנו מ-500 שנה של קולוניאליזם, זה משהו שאני עושה כל בוקר כשאני קמה. זה לא משהו שאני עושה ביום אחד. זה לא שאני שומעת על זה ואומרת, נכון, יש לי תפיסות קולוניאליות, אני אוותר עליהן, וזהו. לא. כל בוקר, כל התודעה הקולוניאלית מתלבשת לי חזרה על הגוף, כי אני רואה אותה מכל עבר, כל הזמן. היא חזקה, היא עמוקה בתוך החברה שלי. כל החברה בנויה על התפיסות האלה. וחלק מהפרקטיקות של התפיסות האלה נמצאות גם במחנה השלום. כשאומרים לנו, האחרים הם קצת חיות, הם גזענים. אנחנו לא גזענים, אנחנו היפים, אנחנו הטובים. אם אנחנו מתחילות לוותר על המיקום הזה, אנחנו מתחילות לראות מחנה השלום לא הציע כלום למזרחים. כלום. לא במקום של הון סימבולי ולא במקום של מוביליות כלכלית. מי שאנחנו מדמיינים כשמאל, מפא"י ההיסטורית, הייתה אולי הגוף הכי מדכא עבור מזרחים ever, והטראומה של מפא"י היא נוכחת עד היום, והיא משהו שהוא מעובד כל הזמן, וההדים שלו עוד ימשיכו ללוות אותנו עוד הרבה מאוד זמן אחר כך, ואנחנו לא ניכנס בהרצאה קצרה אולי בשאלות ותשובות, לעומק של המשמעות של הטראומה של מפא"י על מזרחים בישראל. ולעומת זאת, החלפת השלטון והימין, גם הכלכלי בישראל וגם הימין הפוליטי בישראל, אפשרו מוביליות למזרחים. אז האמירה הזאת, מזרחים לא יודעים מה טוב בשבילהם, הם בוחרים למי שמדכא אותם, מעמד בינוני מזרחי צמח תחת הליכוד, הוא לא צמח תחת מפא"י. הפרקטיקה של מפא"י הייתה להפוך מזרחים לפועלים, לא לאפשר להם להיות בעלי חברת הייטק. אז גם האמירה הזאת, אנשים לא יודעים מה טוב בשבילהם, בואו נוריד אותה ונתחיל לחשוב מה טוב בשביל החברה בכלל, ואיך אני חושבת על המיקום שלי בתוך החברה ועל היכולת שלי בכלל לדמיין ויתור על פריבילגיה. בכלל לדמיין את זה שמצב שבו יהיה שלום יהיה מצב של שינוי דרמטי במערך הכוחות החברתיים בישראל. נפתח לשאלות ותשובות.